מה היא לא תזוז עם הספגטי מהמצלמה? בטוסיק נראה לי. תרגיל הפח אני קוראת לזה. רכבת. מי עשה את הרכבת הזאת? את ומה לא עשיתם לכם רכבת? רכבת. הולכים לאלה. וואו. מי הקטר? אני. הקטור זה אני. לא, בלי האוכל בפה. טוטו, אפשר לקבל פה טרמפ לאלת? כן. לא. אפשר לנסוע איתכם לאלת? מה אתה רוצה? איפה כל החברות שלה? כן, ואז אגב שוקו. שוקו, שוקו. חנוכה שמח משפחת הרסוב, מה שלומכם? ולוג נוקה ממשיך. אנחנו כאן כל יום עד סוף חנוכה, שהאמת אוטוטו נגמר כבר, ואנחנו מסיימים את השבוע בארוחת ערב משפחתית אצלנו בבית, עד שסבתא קרמלה תעבור לדירה החדשה שלה ונוכל לחזור בעצם למסורת של ארוחת ערב. עד שנחזור בעצם לרוטינה, למסורת, מוצאי שבת ארוחת ערב אצל סבתוש. היי לו מסיים מחלה ולא מפסיק לצעוק ולהפריע לי בבלוג. אכלת לך את האצבע? ומושקית מצוננת ומקוררת. מיני המטפלת שאחרי זה תעשה לכולם דיקור, כולל לסבתא שכואבת לה הרגל. חוץ מזה שהיא מטפלת, היא גם מטפלת בקובי על בסיס יומיומי קבוע. אולי אם אחותי הסופר סופר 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 עסוקה תפנה זמן ביומן שלה, תוכלו לראות את מה שבעצם ביקשתם, שזה בעצם ניני עושה לי דיקור קוסמטי. והנה מושקית הנסיכה מיני הראשית רוצה להראות לכם שהיא אוכלת. ותיאבון לכולם, עוד מעט תצטרפו אלינו להדלקת נרות. אז אמנם אמא ואבא לא יכולים לאכול גלידה במסגרת התפריט החדש, התזונה החדשה, אתם תשמעו את זה עוד הרבה, אבל יש שני ילדים קטנים. מי רוצה גלידה? אני. מי רוצה גלידה? אני רוצה שוקו. אתה רוצה שוקו? איזה טעם את רוצה? זה מה שיש, זה מה שיש. אוי, הוא רוצה שוקו. נראה לי רק מאי לא רוצה גלידה. אני רוצה גם. כן? כן! ואני שוקולד. טוב, מאמי שלי. בוא נקרב אותך ככה שתהיה לאדמה. יודעת איזה חיבוקים ונישוקים הוא נותן לה לפני שהוא הולך לישון? נכון, מאי לא? נכון, מושי, איך הוא מחבק אותך ומנשק אותך? את הפרצופה. כמה אתה צריך? שבע. היום שבע, תספור. אז אחד, שתיים, שלוש, ארבע. הנה, היום יהיה לנו את שירי חנוכה עם הגברה. ניני, את מוכנה? להדלקת נרות עם מזמרת. רצינו להגיד לך מזל טוב על העבודה. יס! מזל טוב לקובי! תגידי מזל טוב לקובי. אמא, תגידי מזל טוב לקובי. לא רוצה. מיילו, זה לא יום הולדת. לא, היא אוהבת מטפחת. ככה זה כמו בקבלת שבת שלה, בגן. הופה. ברוך אתה אדוני, אלוהינו מלך העולם, נר של חנוכה. הילדה של היופלה. חנוכה, ימי החנוכה
חנוכה מקדשת על הניסים ועל הדרדסים אשר חוללו המכבים חוללו המכבים צור החושך על השחור Tomorrow. מה קורה משפחת הרסו ואנחנו פה עם משפחת סלודש עם סלודש שכבר יום שני רצוף בבלוג אז כן, אנחנו מבלות לנו הרבה בחנוכה. אני אספר לכם שאני בדרך לגברת סלודש היום לעשות ציפורניים. אין לה זמן לאכול, אכלה את סלודש. אין לי זמן, בדיוק, בדיוק. במזל שסלודש עוד אספה אותי, כי אז היא חסכה לי והצלחתי למלא את הפרטים של הוולוג שיעלה היום. וג'וזף בעצם עושה עכשיו את התמונת קאבר, כי ככה זה פה. עולים לכם ולוגים בכל יום במהלך חנוכה. הנה, סלודש ישר נכנסת לעניינים, היא בעצם אומרת, חמודה, גם לי יש עבודה. אז מה אם גם לך יש ולוג? קריך שלי בפיתה, הקלה שלי, בעקבות התזונה הקלה והחדשה שלי. בעקבותיה אני כל הזמן רעבה. אתה יודעת מה היה הכי מתוק שאכלתי את מוס לודש? תפוח ירוק. זה כאילו היה המתוק שלי כל היום. יו, זה דיכאון, זה באמת דיכאון. ועוד בחורף שרק בא לך כל היום לאכול מתוקים, את יודעת, להשמין מנחת. אז למי שלא יודע, והאמת נראה לי רובכם יודעים, כי זה כבר איזה הוולוג 8021 שאני עושה פה אצל סלודש בסלון. חוץ מזה שהיא חברה שלי, חוץ מזה שהיא מתפעלת ערוץ יוטיוב, אז היא גם עושה לי את הציפורניים. תזכרו משפחת הרסוב, שוולוג נוקה עוד מעט מסתיים. אז אם פספסתם את כל הוולוג נוקות שעלו עד עכשיו, את כל הוולוגים שהיו עד עכשיו מדי יום, יש לכם פלייליסט פה למעלה שנקרא ולוג נוקה. עבר עלינו חג שמח, אבל גם מהגיהנום. שני הילדים היו חולים, אני השתתפתי בפרסומת שזה היה ממש ממש משמח, היינו אצל הסלודשים בטורניר מורטל קומבט, היסטרי וקוריאה. הנה הקישור למעלה, בואו ניתן לסלודש לעשות את העבודה שלה. יכולה על זה שמה אני מנסה לחבות את הנרות? כן. לא לחבות. הוא כל הזמן, גם אתמול הדלקנו, גם אתמול. לא, ביי לו, זה לא יום הולדת. אלין מוסיפה לי קצת גליטר לחיים. טוב, אז סיימתי אצל אלין. יצאו ציפורניים מעממות, חגיגיות כאלו, ניוד כזה, ורדרד עם גליטר. ועכשיו אני חוזרת הביתה. והאמת עלה גם סרטון ממש ממש עכשיו לערוץ. מי שלא יודע, מי שעושה לי את התמונות קאבר האדירות והמעממות והקריאיטיביות והצבעוניות, זה מר ג'וזף סטאר. בלי ג'וזף לא היה ולוג נוקה. ובלי עזרה שלו לא היה כלום בערך. גם לג'וזף יש ערוץ משלו, שהוא פתח לפני משהו כמו שנה בערך. הוא כרגע כבר, לדעתי, ב-86 אלף מנויים. ב-2019 הוא בוודאות יקבל את הסילבר בטן. אתם קולטים מה שלי לקח כל כך הרבה זמן להגיע אליו. הוא עשה את זה בשנה. כל כבוד לג'וזפינו. שמתי לכם כרטיסייה למעלה לערוץ שלו. רוצו מהר להירשם. אז היום ממשיך משפחת הרסוב. אספתי את המושקית מהגן. מיילושקי התעורר משינה. אתם יכולים לראות את הפרצוף המתעורר מהשינה שלו. אבא ג'וזף בדרך למכון. רק שנייה השארתי את היוגורט שלי והוא כבר משתלט. תודה רבה. אתה רוצה לאכול איתי? לא, אתה רוצה לאכול את שלי, אתה מתכוון. לא, זה שלי. אחרי זה אתה מבין? מר ג'וזף סטאר, למה אימא לא אוכלת ארוחות מסודרות? למה היא לא יכולה לאכול בבית? שאלתי אותו קודם אם הוא רוצה, הוא לא רצה. מי הרשאך בכלל לקחת את היוגורט שלי? מי קנה לך את היוגורט הזה? זה היוגורט שלי? לא, זה לא שלך. תעזוב לי את זה, ילד. ועכשיו אנחנו הולכים לשחק במשחק חדש שנקרא יטי ספגטי. משחק אקשן משפחתי ממש ממש מדובר. יש! עכשיו מה היא לא? בלי שיטי ייפול. כל הכבוד, לא, מיילו. מיילו מחבל. מיילו מחבל. לך תביא מפית, אתה כולך כבר מלוכלך מיוגורט. יש. כל הכבוד. עכשיו את, אוי, נפל. הוא בוכה. הוא בוכה? מיילו, תזוז עם הספגטי מהמצלמה. זה ילד נזק. ילד נזק. עדינות? גם אני. גם נפל. סליחה שלא ייפול. גם מיילו, אלוהים יודע איך הוא מצליח. יס. ובזאת נגמר. אבל הוא נפל. הוא? את הכי מסוכנים הוא שולה? אבל לא נרווה לו. הילד הולך על הקצה. נגמר. בהצלחה לנו את זה. הנה ים. איפה ים? הים נעלם. ים הרגע. הוא מחבקי, הוא רק רוצה לחבקי. תעשי טוב פו, זה השכבה הראשונה. תעזור לה, תעשה גם פו. יופי, יופי. יופי, כמו שאתה עושה פו לנרות.
הערב ממשיך. הנה הקטן יצא מהמקלחת. לך תתלבש, טוב? פיפי. פיפי? לא, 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 לא. מהר, מהר לשירותים. אני רוצה להראות לכם שתי חבילות שהגיעו עכשיו, שהזמנתי בבלק פריידיי. הזמנתי בעצם מאתר שנקרא iHerb. הנה החבילה. כל מה שהזמנתי, מאוד רצינו, מאוד חיכינו, אבל קצת מבאס, כי לא הכל אנחנו יכולים עכשיו לאכול בגלל התזונה החדשה שלנו, אבל מזל שיש לנו מחר פגישה עם גיל גרנות. גיל גרנות בעצם התזונאי שלנו החדש, נשאל אותו איך אנחנו יכולים בדיוק לשלב את זה בתפריט. ויטמינים לקטנטנים בצורה של סוכריות גומי. להזמין גמי ברז כאלה, דובונים מחול. זה יוצא יותר זול מלקנות אותם בהרבה רשתות פארם אחרות. חטיפי החלבון שאנחנו אוכלים כל הזמן. הם יותר זולים מלקנות חטיפי חלבון פה בארץ. אפילו לא 8 שקלים לחטיף. זה טעים למות, אתם לא מבינים. משהו חדש שגם היה במבצע ב-iHerb. פרוטאין. קוקי. זה בעצם 6 עוגיות פרוטאין ענקיות, שבכל אחד מהם יש 18 גרם חלבון, וזה משהו שכמעט אי אפשר להשיג בכלל בארץ. הזמנתי הפעם סוכר קוקוס אורגני, ויותר בריא מכל סוכר חום וכל סוכר אחר שתתקלו בו. והדבר האחרון שקניתי אותו ממש במבצע, זה בלובריז, אוכמניות בעצם, בציפוי של יוגורט יווני. ימי! ובא לי כבר לאכול את זה ברמות על חלל. אם עדיין לא יצא לכם להזמין מ-iHerb, אז יש לי קוד קופון לקנייה ראשונה, נראה לי זה $10 הנחה על קנייה ראשונה מעל $40. בכל מקרה, אני אשים לכם את כל הפרטים בתיבת המידע של הסרטון, ואת החבילה הבאה שקיבלתי, שהזמנתי בבלק פריידי, הגיעה מדלטה, ונעליים לג'וזף, מפומה, היו הנחות מטורפות, פסיכיות, אממה. החבילה שלי מ-iHerb, מארצות הברית, הגיעה יותר מהר ממה שהחבילה מדלטה הגיעה. לקח לחבילה מדלטה משהו כמו 3 שבועות, זה פסיכי, קרה לי בדיוק את אותו הדבר שנה שעברה. אז כן, קניתי לג'וזף נעליים של פומה. תראו איזה יפות. חבל הזמן, נעלי ספורט. הם עלו רק 100 שקלים. חליפת גן למיילושקי, ועוד חליפת גן כזאת למושקית. דברים של דלתא מאוד איכותיים, אבל חוויית המשלוח על הפנים. המשך שבוע מהמם משפחת הרסוב, חג שמח, חזרה כיפית וקלה לשגרה, ונמשיך להתראות פה בסרטונים הקבועים, בוולוגים הקבועים, טבעי משפחת הרסוב. מתה עליכם. ביי ביי.